אלימות רגשית בזוגיות היא תופעה מורכבת ומסוכנת, שבה אחד מבני הזוג משתמש במניפולציות, השפלות ובידוד כדי לשלוט בבן הזוג השני ולערער את הביטחון העצמי שלו. בניגוד לאלימות פיזית, אלימות רגשית היא לפעמים קשה יותר לזיהוי, אבל ההשלכות שלה עלולות להיות הרסניות לא פחות. אז הנה כמה סימנים נפוצים שמתנהלת מולכם אלימות רגשית בזוגיות שלכם. ביקורת מתמדת. בן הזוג המתעלל מבקר כל הזמן את בן הזוג השני, מצביע על הפגמים שלו ומעליב אותו לעתים קרובות. הקטנה, בן הזוג המתעלל מקטין את ההישגים של בן הזוג השני ומזלזל ברגשות שלו. בידוד. בן הזוג המתעלל מנסה לבודד את בן הזוג השני ממשפחה וחברים. שליטה. בן הזוג המתעלל מנסה לשלוט בכל ההיבטים בחיי בן הזוג השני, כולל מה ללבוש, עם מי לדבר ואיך לנהל את הכסף שלו. איומים. בן הזוג המתעלל מאיים לפגוע בבן הזוג השני, בילדים או בחיות המחמד באופן מתמיד. מניפולציות. בן הזוג המתעלל משתמש במניפולציות רגשיות כדי להפיל את האשמה על בן הזוג השני או לגרום לו להרגיש אשם. אז מהן ההשלכות הקשות של אלימות רגשית? אחת, פגיעה בביטחון העצמי. אלימות רגשית גורמת לבן הזוג הנפגע להאמין שהוא אינו ראוי לאהבה או כבוד. 2, דיכאון וחרדה. הקורבן עלול לסבול מדיכאון, חרדה והפרעות נפשיות אחרות רבות. 3, בדידות. הבידוד החברתי שנגרם על ידי האלימות הרגשית מוביל לתחושת בדידות נפשית עמוקה. 4, קושי בבניית מערכות יחסים. הקורבן עלול לפתח קשיים בבניית מערכות יחסים בריאות בעתיד. 5, מחשבות אובדניות. במקרים קיצוניים, אלימות רגשית יכולה להוביל, כן, גם למחשבות אובדניות. לסיום חשוב לזכור, אתם לא אשמים. אלימות רגשית אינה אשמתכם. אתם ראויים לאהבה, כבוד וכבוד עצמי. ובחיים אל תיתנו לאף אחד לקחת את זה מכם.